כשהייתי ילדה, כל פעם שהיינו עוברים ליד יערות ירוקים, אבא שלי היה עוצר והיה מצביע לעבר הערים שמולנו ואומר, את רואה את כל זה? סבא שלך אחראי על זה. ידעתי שהוא היה אחראי ליער את מדינת ישראל, ושהוא היה איש מאוד משמעותי בחיי היישוב. את היומן של הסבא, קראת? כמעט ולא. קראתם את היומנים? לא. אני גדלתי על המיתוס של סבא יוסף. אבי היערות, אבי ההתיישבות, ובשלב הרבה יותר מאוחר בחיים שלי נתקלתי בכינוי אבי הטרנספר. זה קצת מוגזם. הוא אמר לבן גוריון, זה ההזדמנות. אין פה הרבה מהם, בואו ננקה את הארץ. מה זה ננקה? מה? ב-48, זאת אומרת, אין ערבים. ואין התחושה של ממש שמחה. הוא ראה מה זה גורם. לכן הוא גם טען שהפצע הזה יהיה כל כך עמוק והוא יעבור מדור לדור, שאין סיכוי שזה אי פעם יוכל. במשפחה לא סיפרו לנו על זה. חוכמה קטנה מאוד לשפוט את זה כשאת נמצאת במקום אחר.